גייז, מה קורה? איזה כיף להיות כאן עם מדריך איפור כמו של פעם. מלא זמן לא עשיתי איזה לוק משוגע, שיער, הכל. התגעגעתי, באמת התגעגעתי, כיף, נורא, נורא, נורא לשבת לשחק עם איפור. הלוק היום בהשראת שנה האזרחית החדשה, New Year's Eve, ממש קורה עוד כמה ימים. אני, לצערי, כמו שבטח הנחתם, לא הולכת לעשות שום דבר השנה. יש לי 4 ילדים ואי אפשר למצוא בייביסיטר פשוט בניו יירס איב, בוא נגיד את האמת. אז בשביל שאני ארגיש שאני טיפה חובה ניו יירס השנה, תרשמו לי למטה בתגובות איך אתם חוגגים את שנה האזרחית החדשה או את נובי גוד, ולפחות אני אוכל לשמוח איתכם על הבילויים והחיים שלכם. אז אם אתם רוצים לראות בדיוק איך עשיתי את הלוק המוגזם הזה וגם את השיער, פשוט תמשיכו לצפות. אוקיי, אז אנחנו נתחיל עם פנים נקיות. היום אני רוצה להתעכב על השאדו פריימר שלי, בעצם בסיס לצלליות. הרבה זמן לא דיברתי על זה, ואני חושבת שאנשים קצת שכחו שפריימר זה משהו שמאוד מאוד מאוד עוזר להנחת צלליות, לטשטוש, לקיבוע, להעריך את החיים של הצללית. וגם אם אתם הולכים להניח קונסילר או פיינט פוט או בסיס כזה על האפאף כדי לנטרל את הגוון, הדביקות שיש בתוך פריימר נטו לעיניים פשוט גורם גם לקונסילר להתאפס בצורה עוד יותר טובה, וזה הופך את הכל למין דביק כזה, ואז הצלליות גם נדבקות ממש טוב, זה מוציא את מקסימום הפיגמנט מהצלליות, וכמובן שזה גם יהיה הרבה יותר עמיד. אז ממש החלטתי היום, הרבה פעמים אני מדלגת מלהראות לכם את השלב הזה, ואני שמה לב שאנשים כאילו קצת שכחו או הפסיקו להשתמש בפריימרים ופשוט משתמשים רק בקונסילר על האפאף. אז לא, גם אם אתם משתמשים בקונסילר או פיינט פוט, זה ממש ממש חשוב. הבסיס הדביק הזה פשוט ישפר לכם את כל הלוק. כמובן שהיום אני הולכת לעשות את רוב הלוק שלי עם פלטת The Game Changer, וגם אני הולכת לנסות את המברשות של אהובי ניסו, ניס מייקאפ. אז אני לוקחת את הצללית Hit Pan, שזה מין חום אפרפר כזה, ואני משתמשת במברשת של ניסו, Eyeshadow Setting, ומברשת ממש ממש טובה. היא קשיחה מספיק כדי לאסוף לי את הצללית למרות שהיא סינתטית, אבל היא מספיק פלאפית כדי לעזור לי ממש לטשטש את זה ולזיז את הצללית כמו שאני רוצה. עכשיו אני עוברת עם הגוון יאס, וזה השימר הכחול סגול. הצללית הזו ממש נתפסת שונה על כל אפף שונה, תלוי בגוון האור שלכם, וגם היא משתנה בהתאם לשאר הלוק. אז היום היא תתפוס מין מקום כחול, כי אני מניחה את זה ליד התורים, כי זה הרבה פעמים היא גם נראית יותר סגול, כמו שעכשיו כשאני מניחה אותה, אבל אתם תראו שאחר כך עם כל הלוק היא הופכת לקצת יותר כחולה. בעצם עם מברשת קצת יותר קטנה שקוראים לה Eyeshadow Crease, אני מכניסה את זה באמת ממש לתוך השקע, ואתם יכולים לראות איך אני בעצם מבליטה את הצורה של העין. אחר כך אני אחזור שוב לצללית הזו, אבל עכשיו אנחנו נשים אותה בצד ונעבור לשחור שקוראים לה Duped, וזאת צללית כל כך שחורה ופיגמנטית, באמת עם מינימום פולאוט. זה צללית שאני אספר לכם סוד, זאת הצללית הכי יקרה מבחינתי בפלטה, הכי יקרה לייצור, בגלל שהיא השחורה הכי שחורה שהצלחתי להגיע אליה, ללא ננו פיגמנט, ללא קרבן בלאק, ללא החומר המסרטן והלא בריא שיש בהמון צלליות שחורות. אז אני סופר גאה בצללית הזו, ותראו איזה שחורה היא. וכמובן אי אפשר בלי הצללית הזו, גולס. אני חושבת שכל מי שמסתכלת על הפלטה שלי, דבר ראשון מסתכלת על הצללית הזו ואומרת וואו איזה מהממת, אבל מה עושים איתה? אז היום ללוק, לניו יירס איב שלי, החלטתי להשתמש בה, אבל אני חושבת שלא צריך להשתמש בה רק בניו יירס איב, ואם מעניין אתכם לראות עוד לוקים עם הצללית הזו, כי אני יודעת שהיא קצת מאתגרת יותר, תגידו לי בתגובות ואני אשמח לעשות עוד מלא לוקים איתה. אני חושבת שהיא מושלמת ואני משלבת איתה, משלבת אותה בהרבה הרבה הרבה לוקים שאני בעצם עושה. אני לוקחת את הקריס וויז, מברשת שלי של AWB מייקאפ, ומטשטשת קצת את הגבולות לפני שאני ממשיכה הלאה. המברשת עכשיו נקייה לחלוטין, ואני חוזרת עם מברשת קטנה יותר, זאת מברשת של מורפי, שוב עם הגוון יאס, ואני בעצם מחדדת קצת יותר את האזור הזה, ואתם יכולים לראות איך
כשזה משתלב עם השחור ועם הטורקיז, אז הוא מתחיל להיות קצת פחות סגול וקצת יותר כמו כחול נייבי. אני חושבת שזה מוסיף המון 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 ללוק. אני אגיד לכם את האמת, אני התלבטתי עם הלוק הזה. בהתחלה כשחשבתי עליו בראש שלי, רציתי לעשות מין הילו עם שחור גם בזווית הפנימית של העין. אבל כשהגעתי לשלב הזה באיפור, פשוט אמרתי, לא, אתם יודעים מה? אני הולכת לקחת את הגוון הבהיר לט ולהעיר בעצם את זווית הפנימית של העין. אז זה מה שבחרתי לעשות היום, אבל בראש שלי התכנון המקורי היה לעשות הילו עם שחור כאן, אז אפשר לעשות או. ועם המברשת הקטנה הזו אני פשוט מטשטשת קצת את הגבולות ואת המעבר, כי אני לא רוצה שזה יהיה ממש ממש חד. עם הגוון בייק אני לוקחת את זה על מברשת סלים שיידר ובעצם מאירה את עצם הגבה שלי. אני בוחרת כמובן לא לעשות את זה עם דבר מנצנץ או שימרי, כי זה לא ייראה יפה בגלל כמות הנצנצים שיש לי על האפף כבר. אתם לא רוצים להגזים עם הנצנצים, ונצנצים בולטים עוד יותר כשהם מונחים ליד דברים מתים. אל תשכחו את זה. זה קרם לעיניים שקיבלתי מג'ייד, פעם ראשונה שאני מנסה אותה, וממש ממש הופתעתי, כמו שאתם יכולים לראות במבט שלי, שקרם עיניים הוא אפור. ובהתחלה חשבתי, רגע, מה? זה משאיר לי כאילו אפרפרות על העיניים, זה מקל לי את העיניים, אבל לא, זה נעלם. הייתי ממש מבולבלת. לרגע חשבתי שאני משתמשת במוצר לא נכון. כאילו חשבתי, אומייגאד, מה זה? זה פחם? זה כאילו לניקוי? זה כאילו לאקנה? אני לא מבינה, אבל לא. זה לאיזה קרם עיניים. באמת שהוא ממש טוב, אהבתי אותו, ואריזה ממש יפה עם השפורפרת הזו של לוחצים. אני משתמשת ב-Illuminating Moisture Balm של בובי בראון. זה בעצם בסיס או סוג של קרם לחות מאוד מאוד לחותי או פריימר שיש בו הרבה הרבה גלו ודווינס. הסיבה שאני מניחה את זה זה כי אני הולכת להתכנס עם מייקאפ שהוא מאוד מאוד מט, ולא רציתי שזה יבליט לי את הקמטוטים באור. אז זה אחלה אחלה טריק. אני תוחמת טיפה את קו הריסים עם אייליינר, זה אייליינר של אסנס. אני עושה את זה רק בגלל שאני הולכת להניח ריסים מאוד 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 דומיננטיים עם רצועה שחורה בולטת, אז זה קצת עוזר לטשטש את זה. אני משתמשת במאסקרה הזו העמידה במים של The Balm, ואם לא ידעתם אפשר להשיג את The Balm באתר גילטי. יש לי למטה בקופסת המידע תמיד קישור לאתר גילטי. אני אשמח שתיכנסו דרך הלינק שלי ותרכשו. אז זה בעצם המייקאפ של סמשבוקס, זה המייקאפ החדש שלהם. הוא סופר עמיד, הוא סופר מכסה, והוא סופר מט. אני מערבבת שני גוונים ומשתמשת כמובן ב-Complexion Perfection. אני רוצה להגיד לכם שבפעם הראשונה שניסיתי את המייקאפ, ניסיתי את זה מעל פריימר מט. וזה היה מט מדי. אז כמו שראיתם, שמתי קודם כל בסיס לחוטי מבריק גלוי, ואז המייקאפ יושב הרבה יותר יפה לטעמי, ואני מאוד אוהבת אותו. הוא מצטלם מהמם במציאות, חשוב לי שתדעו שהוא קצת יותר כבד ורואים אותו בעין. לא מפריע לי אם אני הולכת על full coverage, כי זה בהחלט full coverage, אבל לבנות שאוהבות מראה טבעי במייקאפ, זה לא המייקאפ. כנל לגבי הקונסילר. הקונסילר... טארט שייפ טייפ, בטח אתם כבר מכירים, הוא לא טבעי בכלל. אני חוזרת לקונטור סטיק, לוי קונטור סטיק של מייבלין, שאני כל כך אוהבת ושכחתי מקיומו פשוט, אז אני משתמשת בגוון מדיום כדי לחמם את הפנים, ואת הגוון האחד כדי לעשות את ההצללות, כי הוא יותר אפרפר כמו שאתם רואים. אז אני בעצם עושה את כל זה, ואני משתמשת בקונטור בראש של ניסו, ואני רוצה שתראו שאני חושבת שהמברשת מהממת, היא ממש ממש טובה ואיכותית, אבל היא עבדה שונה ממה שאני ציפיתי, ולכן חשוב לי שתדעו שעל כל מברשת, על כל צורה, ולמרות שאולי ניסו בחר לקרוא לזה קונטורינג, למרות שבמקרה הזה באמת המברשת הזו היא פשוט לקונטור, אבל אפשר להשתמש בכל מברשת לכל שימוש, ולא חייבים להיצמד לזה. אני דווקא במקרה הזה הרבה פעמים לוקחת, כמו שאתם רואים עכשיו, את המברשת ביי ביי אנדר איי, ומטשטשת חימום, ולקחתי פה גם את המברשת מייקאפ, אני חושבת, לא, הוא קורא לזה בלשר פאונדיישן. אז גם מייקאפ וגם לסומק, וטשטשתי עוד. זאת אומרת, אפשר ממש לעשות חלופות בין המברשות, להחליף ביניהם,
זה שאני אוהבת לעשות משהו עם מברשת, זה לא אומר שאתם תאהבו לעשות את בדיוק אותו דבר. תמיד אפשר להחליף בין ובין. המברשת הזו של ניסו היא ממש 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 דומה ל-BBP שלי. הוא קורא לה Bronzer Blusher Brush. והיא ממש דומה ל-BBP, אבל היא קצת יותר מדויקת. היא פחות מתפזרת מה-PBP שלי. ה-BBP שלי היא נותנת מין מראה אחר נגיד עם סומק וברונזר, ופה זה קצת יותר דיוק. זה אפשר להשתמש וגם וגם, זה וייס ורסה וכולי, באמת אפשר לגוון עם המברשות. עברתי לטאטי פלט, טאטי ביוטי, ממש התבאסתי על הצללית שבחרתי, כי בסוף השפרצתי את המברשת עם פיקס פלאס, כי פשוט כל הנצנצים נפלו לי על כל הפרצוף, אבל רציתי בעצם להוסיף פה קצת הפרפרות, וזה בעצם גוון שאין לי בפלטה שלי, אז רציתי גם לשלב את זה. זה מוסיף הרבה ששמים את זה על קו הריסים התחתון, אבל בדיעבד לא הייתי משתמש בצללית הזו, הייתי אולי משתמש בצללית אחרת. שמתי מסקרה כמו שאתם רואים, ואני מדביקה את הריסים הכי מוגזמים שיש לי, אלה רקל של הודה ביוטי, הם באמת מוגזמים ברמות. אם יש זמן שאפשר לעשות את זה, זה New Year's Eve. אני משתמשת בנרז לגונה, אם ראיתם בוולוג, אמרתי שזה ברונזר שאני כל כך אוהבת ופשוט נשכח במקירות שלי, ואני מחזקת את הקונטור עם הקונטור של שרלוט טילברי. אז כמו שאתם יכולים לראות, אני משתמשת בכל כך הרבה סוגים שונים של מברשות בסרטון הזה, לאותם דברים, לסומק, לברונזר, לקונטור, ורציתי באמת להראות לכם שאפשר להשתמש בכולם. אז הנה אני משתמשת במברשת שניסו קורא לה פאודר, אבל אני אוהבת אותה לסומק, והיא עבדה לי מצוין מצוין עם הקורליסטה. על הגבות אני משתמשת בקיט הזה של אנסטסיה, בגוון טופ, אני לא רציתי להשתמש, אני בדרך כלל עם מידיום בראון, רציתי להשתמש בגוון בהיר יותר בגבות, כדי לא להכביד או להמיס יותר מדי בעיניים. זה יכול להפוך מאוד מהר לכאילו איפור דרג סגנון כזה, אז רציתי דווקא ללכת על גבות שהן לא יותר מדי דומיננטיות ושהן בהירות יחסית. וגם אתם תראו, גם האודם, הספטון שבחרתי לשים הוא לא דומיננטי מדי, כי אני לא דרג, אני מנסה לא להיות דרג לפחות. זה היילייטר מהמם של אופרה. וואו, איך קוראים לו? רגע, אני אגיד לכם. הנה הוא מולי, הנה הוא פה לידי, קוראים לו Highlighter Cloud 9, Nikki Tutorials Collab, הוא מהמם, יש לו קצת ורדרדות, הוא פשוט מושלם. על השפתיים, Velvet Teddy של MAC, An Oldie But Goodie, ומעל זה הנחתי טיפה מהגלוס הזה של Patrick Ta, הוא מהמם, יש בו קצת נצנצים זהובים, ובאמת, ממש ממש אהבתי אותו. הפיקס פלאס, הפינק לייט, כדי לתת עוד קצת גלו לפנים, והנה עוד מוצר שניסיתי בעצם של פאטריק טה. כן, אני קצת אהפה עצמי. אז זה בעצם הבודי אויל שימר שלו, אני חייבת להגיד לכם, זו פעם ראשונה שניסיתי את זה, ולא הבנתי, זה לא טוב, לא רואים על זה את השימר, הוא קצת דביק אחר כך נשאר על האצבעות, לא אהבתי את זה בכלל. אבל זה ממש אהבתי. זה של עמיקה, זה הדרי שמפו בפום. בעצם בקצף. אז אני שמתי את זה על השורשים. זה עבד לי מעולה. השיער שלי כמו שאתם רואים, זה ממש כזה third or fourth day hair. לא חפפתי כבר כמה ימים. אז אמרתי, הזדמנות נהדרת לנסות את המכשיר החדש הזה של עמיקה, שהוא בעצם נותן מין waves שונים מ... עם מסלסל רגיל. אתם יכולים לראות, זה הרבה יותר ביצ'י, מאוד מזכיר לי כזה את הימים הטובים של ביונסה, או קצת כזה שקירה אפילו. אמרתי, אני אנסה את זה ונראה איך זה מסתדר עם השיער שלי, ואני אגיד לכם את האמת, ממש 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 אהבתי את זה. אהבתי את המראה שזה נתן, זה היה שונה ומיוחד, והכי חשוב, אתם רואים שזה מכשיר ענק פשוט, הוא עצום, אז זה לקח לי כלום זמן לעשות את כל הראש. אני חושבת שלקח לי משהו כמו 6 דקות ועשיתי את כל הראש, כי פשוט כל פעם תופסים מלא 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 שיער, אז לא צריך לעבוד ממש בחתיכות קטנות. אבל מה שחשוב זה, כמו שאתם רואים, החלק העליון, אני לוקחת את זה כלפי החוצה, כדי לא... אתם לא רוצים שזה ייפול לכם כזה פלט על הראש, זה אז פחות מחמיא, אז אני לוקחת את זה גבוה והחוצה. ובסוף אני שמה את ה-dry conditioner כדי להחזיר קצת ברק יפה לשיער, וזה הלוק.
אז זה הלוק שלי להיום, וכמובן שהסרטון הבא בערוץ יהיה המומלצים והמאכזבים של כל 2019. אני יודעת, סרטון סופר מבוקש, כל השנה מחכים לדעת מה הדברים הכי טובים והכי גרועים במרכאות, או שהכי פחות התחברתי להם במהלך השנה. לא לשכוח ללחוץ סאבסקרייב ולהפעיל את הפעמון כדי שלא תפספסו את הסרטון שעומד להגיע. אם אתם עדיין אוהבים לוקים מוגזמים כמו פעם, תעשו לייק לסרטון, ממש ממש חשוב. אני אוהבת את כולכם ומאחלת לכם שנה אזרחית נהדרת, עשור חדש, מלא באנרגיות, מלא בבריאות. יאללה, 2020, בוא נראה מה יש לך להביא לי השנה. מה שבטוח זה שלא הולך להיות הריון. You know what? שום דבר בחיים זה לא בטוח. Happy New Year! Bye!